לכולם, כאן לב אדיטור בסרטון חדש בערוץ שלי אורניקס. כדאי לכם לצפות בערוץ שלי. אז היום אני מתכנן לעשות עיר מסרטונים כאלה של בילד האקס שראיתי. אז אם יש לכם עצות לעיר, אז תאמרו, תרשמו בתגובות. למרות שאני משתמש בו לבנייה מהירה קוראים מקסימום. הבעיה היחידה הוא שזה לא עושה update. כלומר, אתה צריך לומר לשיחים, היי, אתם לא אמורים להיות פה. וזה מעצבן מדי פעם. טוב, אז עכשיו עוד איזה משהו מסרטון בילד האק. גריינדסטון. כשאסיים את בעיקרון נתחיל מונטאז', אני אחזור כשאסיים את הכביש. אז יאללה מונטאז'. חזרתי מהמונטאז'. אז כן, בעיקרון זה הכביש. ראיתי כל מיני סרטונים כאלה של בילד האקס על כבישים. עכשיו נתחיל לבנות הבניין הראשון שלנו פה. אבנה את הבסיס של הבניין ואחזור. זה בעיקרון הבסיס של הבניין. תכננתי שיהיה אולי פה מדרגות או מעלית או דברים כאלה. אז זה בניין יחסית קטן, אז נשתמש בו. נשים רצפה נחמדה ונשים סלאב בשביל הכניסה. כן, אז בעיקרון זה עיצוב הפנים שאני רוצה שיהיה לנו. נראה לי שיש לי את המוד סיט, אז הוא יעזור לנו.
לוקחים מדרגה, במקרה הזה כי זה נראה טוב, ואז לוקחים טרפדורס מהסוג שנראה מתאים, ואז לסיט, אם אני לוחץ F ואז קליק ימני, הנה, אז אני יושב, אז בעיקרון אני אעשה פרק 2 אם נגיע ל-20 לייקים, אז תשתפו כמה שאתם יכולים בשביל שנגיע ל-20 לייקים אם אתם רוצים פרק חדש, ובבקשה תעשו לנו סאבסקרייב ולייק בגלל שלליאור אין ממש הרבה סאבסקרייברים, וכשאני אומר ליאור אני מתכוון לליאורניקס, אז יאללה ביי.